שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. והיום אנחנו הולכים לדבר על השירות הצבאי בישראל. כמה זמן נמשך השירות, מי משרת, איך קובעים באיזה תפקיד תהיה, ועוד כל מיני דברים נוספים בסרטון הזה. אז יאללה, בוא נתחיל. השם של הצבא בישראל, בטח כולם מכירים, נקרא צה"ל, שאלו הם ראשי תיבות של צבא הגנה לישראל. צה"ל מכונה צבא העם. מה הכוונה צבא העם? בניגוד לצבא מקצועי, כמו למשל בארצות הברית, שבו רק מי שרוצה מתגייס לצבא, אז בישראל, באופן כללי, תכף נדבר על זה, הצבא הוא צבא העם. מה שאומר שהשירות הוא שירות חובה, והוא לוקח את כל האוכלוסיות השונות. האם צה"ל הוא באמת צבא העם? את זה נראה במהלך הסרטון. דוד בן גוריון, שהיה ראש הממשלה הראשון בישראל, האמין שהצבא יהיה כמו כור היתוך של החברה הישראלית. זאת אומרת, הצבא ייקח אנשים מרקעים מאוד מאוד מגוונים, מאוד שונים, מקיבוצים, מערים, ממרכז, מפריפריה, אשכנזים, מזרחים, ובעצם יאפשר לכל האוכלוסיות האלה להתערבב, כמו במעין כור היתוך גדול, ולשלב את החברה הישראלית אחד בתוך השני. כמה זמן נמשך השירות? אז השירות הצבאי לבנים נמשך כמעט ל3 שנים, היום זה קצת פחות, ולבנות 2. מבחינת תפקידים בצבא, יש לנו באמת תפקידים מאוד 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 מגוונים, אבל אנחנו יכולים לחלק את הצבא לשני ענפים מרכזיים. אחד זה הענף של הלוחמים, החיילים הקרביים, שזה למעשה המיעוט, והחלק השני, בצד השני, בו אנחנו נכלול את תומכי הלחימה. זאת אומרת, האנשים שאחראים לסייע ללוחמים, לבצע את התפקידים שלהם, וגם פה יש תפקידים מאוד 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 מגוונים. כפי שציינתי בסרטונים אחרים, בסלנג הם נקראים בדרך כלל ג'ובניקים, התומכי לחימה, מתוך המילה ג'וב באנגלית או בעברית עבודה. זאת אומרת אנשים שהשירות הצבאי שלהם הוא יותר כמו עבודה ופחות כמו שירות צבאי. למרות שזה שוב, זה לא תמיד נכון, אני מדבר פה בהכללה על סוגי שירות רבים מאוד, אבל שוב, כדי לצמצם ולא לסבך את העניינים, נגיד שזה מתחלק ללוחמים ותומכי לחימה. מבחינת איפה משרתים? אז כל המקומות שבהם אפשר לשרת נקראים בסיסים או ביחיד בסיס, וגם כאן יש לנו בסיס פתוח, שבו החיילים חוזרים כל יום הביתה, כמו מעין עבודה, ויש לנו בסיס סגור, שבו החיילים חוזרים הביתה רק בסופי שבוע, או בקיצור בסופשים, בסופש, ולפעמים גם יותר מזה, 1 לשבועיים, 1 ל3 שבועות. השאלה שמעניינת הרבה אנשים היא איך קובעים איפה בן אדם ישרת בצבא. הרי יש המון תפקידים, אתה יכול להיות קרבי, אתה יכול להיות ג'ובניק. אם אתה קרבי, יש המון יחידות. אם אתה ג'ובניק, יש מלא תפקידים. אז איך קובעים? איפה תשרת נקבע על פי כמה פרמטרים. הדבר הראשון זה המצב הרפואי שלך. מצב רפואי שבן אדם בריא לחלוטין, אז זה אומר שהוא יכול לשרת בתפקיד קרבי. אבל אם בן אדם הוא לא בריא לחלוטין, לצורך העניין, יכול להיות שיש לו בעיה בגב או בעיה רפואית אחרת, אז הוא לא יוכל לשרת בתפקיד קרבי, הוא ישרת בתפקיד של תומך לחימה. אז זה הדבר הראשון, בעצם מה המצב הרפואי שלך. הדבר השני, מה הם היכולות שלך, למה אתה מסוגל. תפקידים רבים, כמו למשל במודיעין, או בלהיות טייס, מצריכים יכולות מאוד גבוהות, גם יכולות פיזיות, גם יכולות שכליות, גם יכולות חברתיות, ואילו תפקידים אחרים לא מצריכים יכולות קוגניטיביות מאוד גבוהות, ולכן הצבא בודק בכל מיני מבחנים וכל מיני דרכים,
מה היכולות של הבן אדם על מנת שהוא יבצע תפקיד מסוים. אז זה האספקט השני של איך נקבע איפה תשרת בצבא. הדבר השלישי לפיו נקבע איפה תשרת בצבא הוא הרצון האישי שלך. כל חייל מקבל שאלון שהוא יכול לדרג מה העדיפויות שלו, איפה הוא רוצה לשרת, וזה עוד אחד הדברים שהצבא לוקח בחשבון לפי איפה חייל יבצע את השירות שלו. דבר אחרון מבחינת הקריטריונים של איך נקבע איפה חייל לשרת הוא מה שנקרא צורכי המערכת. בואו נזכור שצבא הוא חלק ממערכת מסוימת, מערכת גדולה, והצרכים של המערכת משתנים בין מחזור לגיוס למחזור גיוס. לדוגמה, במחזור גיוס מסוים יכול להיות שחסרים הרבה מאוד חיילים לחיל השריון, למשל. אז הצבא יודע שבמחזור גיוס הזה הוא חייב לשבץ כמות מסוימת של חיילים לחיל השריון, גם אם זה לא משהו שהחיילים כל כך רוצים. אז הצבא לוקח בעצם את כל הקריטריונים השונים האלה, ולפיהם הוא קובע איפה חייל או חיילת ישרתו. עכשיו בואו נחזור להתחלה. צה"ל נקרא צבא העם, זה אומר שהוא משקף את כל שכבות האוכלוסייה בישראל, אבל האם הוא באמת כזה? לא ממש. מיד אני אסביר לכם למה. בואו נתחיל ממי לא משרתים בצבא. בחברה הישראלית כ-20% מאזרחי המדינה הם ערבים, בעיקר ערבים מוסלמים, יש קצת ערבים נוצרים, והם לא מחויבים בשירות צבאי. אז כבר ירדו לנו כ-20% מכלל המשרתים הפוטנציאליים. האוכלוסייה השנייה שגם מעט מאוד משרתת היא האוכלוסייה של החרדים. חרדים בגלל כל מיני חוקים וכל מיני עניינים פוליטיים, אני לא אלאה אתכם בפרטים, רובם פטורים משירות צבאי ולמעשה לא מתגייסים. האוכלוסייה השלישית שגם פטורה משירות צבאי היא נשים שמצהירות שהן דתיות. אם אישה מצהירה בפני הצבא שהיא דתייה, זה אומר שהיא לא מחויבת בשירות צבאי. והאוכלוסייה הרביעית שפטורה משירות צבאי, אלו אנשים באופן כללי שהצבא מצא אותם כלא מתאימים לשירות. יכול להיות בגלל מצב רפואי, או בגלל מצב נפשי, או בגלל מצב משפחתי. הצבא לא יכול לגייס את האנשים האלה, ולכן הם לא משרתים בצבא. אם אנחנו לוקחים יחד את כל האוכלוסיות שציינתי, אנחנו מגיעים לכמעט 50% מאוכלוסיית המדינה שלא מגיעה לשירות בצה"ל. עכשיו חשוב להדגיש, מבחינת האוכלוסיות שציינתי, גם חרדים, גם ערבים וגם נשים דתיות, כן משתלבים בשירות צבאי, אבל מדובר במיעוט. הרוב לא משרתים בשירות צבאי, לכן אם אנחנו נדבר בהכללה, אנחנו מגיעים למצב של כמעט 50% שלא מתגייסים לשירות צבאי, ואליהם גם נוסיף את אלו שמתחילים את השירות ולא מסיימים אותו מסיבות כאלו ואחרות, מתחילים את השירות אבל נושרים באמצע התהליך ולא מסיימים את השירות הצבאי. בגלל המצב שציינתי, יש שחושבים שישראל צריכה לעבור יותר לכיוון של צבא מקצועי. אם אתם שואלים אותי, אני לא חושב שזה יקרה בשנים הקרובות. אני לא חושב שהחברה והמדינה עדיין בשלים לתהליך הזה, אבל מי יודע מה יקרה בעתיד. יש גם דוגמאות למדינות רבות בעולם שבהן היה שירות חובה, והצבא גם היה מעין צבא העם, אבל דברים משתנים, ומה שהיום הוא מאוד ברור לנו, לא יהיה בהכרח ברור לנו בעתיד. שוב, אני באופן אישי לא רואה את זה קורה בשנים הקרובות, אבל מי יודע, אולי זה יכול להשתנות. זה היה הסרטון שלנו להיום, אני מקווה שאהבתם. אם אהבתם, תלחצו לנו על הלייק, כדי שנדע שאהבתם. וכמובן, אתם מוזמנים לשתף עם חברים נוספים שלומדים עברית. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, אני מזמין אתכם להירשם. אם אתם רוצים שאני אצלם סרטונים נוספים שקשורים לצבא,
כמו למשל סלנג צבאי שחדר לתוך השפה העברית המדוברת, תרשמו לי כאן בתגובות. וגם אם יש לכם שאלות נוספות שקשורות לשירות בצה"ל, אז תכתבו ואני כרגיל אשמח לענות לכל אחד ואחת מכם. אז נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.